אז אנחנו נספר לכם על פייגלה. פעם פייגלה זה היה שם של בחורה. והבחורה הספציפית הזאת, שאנחנו כבר שמענו עליה בהתחלה, כשהיא הייתה לא מרוצה, היא עדיין לא מרוצה, היא אפילו יותר לא מרוצה. היא יושבת לה בבית, היא לא רואה שום דרך לצאת מהכפר הזה. היא בת 17, כולם כבר לומדים באוניברסיטה, אבל איך נערה יהודיה יכולה להתקבל לאוניברסיטה כשהיא לא יכולה אפילו לצאת מתחום המושב? והיא מחליטה על צעד נואש. היא מחליטה, אני לא יודע איך להוציא את זה, להתנצל. ולא רק זאת, אלא פייגלה מתאהבת בפיודר, בנו האלכוהוליסט של הכומר הפרובוסלבי של הכפר. היא מתלבשת בסמלה לבנה וצועדת אל הכנסייה, שם יערך טקס החתונה. ומאחורי פייגלה כל היהודים מהכפר הולכים אחריה והם צועקים, פייגלה! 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 תחזרי הביתה, רק תחזרי, אנחנו נחתן אותך עם ינקובסקי. Jodelten seinen gefrorener Verrat, doch hat ihr gekäuft, a Schlafen in a Schal.
mit Schalmut, sie Geschmack, Säcke mit Jürgen, Krasse der Gehalt. Piti poca di che non sono soy si che fa min ma pondre